נולדתי בצ'כיה, בגיל 12 גירשו אותנו מצ'כיה, כי אמא שלי ואחותי היו מהונגריה, והם שמנו את ההונגרים וגירשו אותנו ב-1938. אז כבר התחיל החיים שלי. קודם כל, גדלתי בגיל שנה, ההורים התגרשו, אז לא היה לי ילדות, לא שום דבר, אמא עבדה, וחיינו מזה, ולא היה לה זמן אפילו לטפל בנו. אחר כך שגירשו אותנו, אז נשאר הכל שם, הבית, הכל. באנו להונגריה, שם גרו האחיות של אמא, אז נתנו לנו חדר וזה. אחר כך הייתי בת 14, ובאה דודה של אמא מבודפשט, מהונגריה, ואמרה לאמא, תני לי אחד מהבנות שלך, יש לך שני בנות, אין לכם ממש מה לאכול, תני לי אחד, ואני אעשה לה גן עדן חיים. אז אמא אמרה, טוב, הנה יש גדולה בת 16, לא, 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 אני רוצה את הקטנה, אש, אני רוצה שיהיה לנו שמח בבית. ולקחה אותי לבודפשט, ושבוע ימים עשתה לי חיים נהדרים, ואחרי שבוע היא באה, מהירה אותי, ואומרת, רוז'יקה, את הולכת לגיסתי לבית חרושת של גרבי משי, ושם את עבדי. לא עבדו 8 שעות, עבדו 12 שעות. ואני עבדתי, והכסף ישר הלך הביתה לאימא. הם לא גרו בבודפשט, הם גרו בעיר אחרת. ועד 1944, 19 למרץ, היה לי חיים טובים. הכל, אבל באו הגרמנים, למחרת כבר שמו כולם בגטו, הגטו התמלא ולא היה כבר מקום, אז בתים של 5-6 קומות עשו על הכניסה מגן דוד ענק, וזה היה בית יהודי. את הגויים הוציאו משם, ויותר ישבנו בבונקר למטה, במרתף, כמו שהיינו בדירה. לפני הצהריים, אנגלים הפגיזו. אחרי צהריים ובלילה, הרוסים הפגיזו. היה נורא ביום. לא היה מה לאכול. שעה אחת בשבוע נתנו לצאת לקניות. לא כל כך היה מה לקנות. אני לא הלכתי עם מגן דוד, התגנדרתי כמו שיקסה, היו לי שני צמות, בלונדינית, והלכתי עם כזה שרוול, עם הכל כמו שהגויות אחו. הדודה קנתה תיק כזה גדול על הגב, והיהודיות בבונקר ככה נתנו לי כסף שאני אלך לקנות להם קצת אוכל. אז הלכתי פעם למקום אחד, אחר כך מקום שני, מקום שלישי, וקניתי והבאתי, אבל לא יכלתי להיכנס דרך השער. אז היה על הכביש ברזלים, והרמתי את זה, והתגלצתי בפנים בבונקר. זה בגיל 16. זה חיים היו שלי. סגורה עם דודה סקנה, לא... זה היה נורא. כל פעם על הקומה החמישית קרנו, המעלית נפסק על הרגע שהיה זקה, ואני הייתי לסחוב אותה ודבלה לבונקר. באוגוסט באו הגרמנים, שני חיילים לחצר, וביקשו שכולם מגיל 15,
לרדת. לא ידענו מה רוצים, העיקר תיקחו חבילה קטנה לכם, בגדים, ואנחנו הולכים לגרמניה. לגרמניה, טוב, הלכתי, לקחתי קצת לבנים ואיזה דברים. מה שהכי חשוב, הלכתי מהקניות, ופתאום נהיה אזעקה, ואני כבר לא רחוק מהבית, וכבר הפגיזו, נפל פצצה לחצר בית, ואני הייתי מבחוץ על הכביש. ועפתי על הצד השני של הכביש, אבל לא קיבלתי מכה, כי היה עליו כל הדברים שסחפתי, ופתאום אני רואה שהכביש מלא מלא עם זהב. היה שם חנות של זהב, והתפוצץ החלון, והכל על הכביש. נו, במקום ללכת לאיזה מקום, נו, הלכתי ואספתי את הזהב, שמתי שכחה בכיסים, הלכתי הביתה, ולא סיפרתי לדודה שום דבר, היה לי חולצה, ליציתי את זה וזרקתי את מה יש בפנים, מיליתי עם זהב, שניים, וזה לא ירד ממני. ככה הגעתי עם 170 בנות, עשו קבוצה, וברגל הולכים לגרמניה. אנחנו הולכים משש בבוקר עד שבע, שמונה בלילה, באוגוסט היה, אז היה טוב, אבל עד שהגענו לווינה היה כבר קר וגשם והכל, והיה גרמני אחד, היטלר יוגנד, בן 15, היה לו רובה, הלך וספר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אין סווי דרי פיר פינף את החמישי, הוא ירה. יאוי ובוי, נפלו הבנות לכביש והשאיר אותם שמה. מי יודע איפה זרקו אותם. הגענו לווינה, קיינה פלץ, אין מקום, מלא יהודים, אין הכל מלא, בחזרה להונגריה. הלכנו בחזרה, הגבול אוסטרייך, הונגריה, שמו אותנו לרפת של בית חרושת של סוכר. זה היו מגדלים שם פרות, הכל, והסירחון הזה והכל הכניס אותנו שם, וזהו זה. בבוקר קמנו, עשו שורות, בא גרמני הלאגרפירר, היה לו מקל עם רצועות אור ולמטה אבנים, ועושה ככה, ואומר, אני צריך ממכם אחד שתנקה לנו 16 זוגות נעליים מ-4 בבוקר עד 5:30. אני מסתכלת, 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 והוא עושה ככה עם המקל. אז נהיה לי לא טוב, אמרתי, הקומנדנט, איך כאן דסמך? אני יכולה לעשות את זה. בוינה! לא על ידו חס וחלילה. ואחר כך הוא אומר, עכשיו אני צריך אחד שתנקה לנו את הבית שימוש. הלטרינה, היו שם איזה 30 חיילים. מסתכלת, מסתכלת, אף אחד. לא, נו, מה יהיה? יש? אמרתי, הקומנדנט, איך כאן דסאוך מחן? אני גם את זה יכולה לעשות. הוא אומר, תגידי, את יהודיה? את לא יהודיה בכלל. אמרתי, מה אני לא יהודיה? לא יהודיה, לא הייתי פה. אני וייס רוז'י, וייס זה יהודים, היו וייס, גויים לא היו. העיקר, הלכתי ב-4 בבוקר, באו ככה עם הרגל, העירו אותי,
רצתי לנקות את הנעליים כל יום בשלק, זה היה לבן, היה לבריאות, זה היה נורא והיום. ניקיתי בחמש וחצי, גמרתי, הלכתי לנקות את הבית שימוש, המנובלים לא עשו בחור, היה כזה פלטה גדולה והיו חורים, אלא על יד החור. אמרתי, תנו לי איזה סמרטוט. הוא אומר, אין סמרטוט, תנקי איך שאת יודעת. נו, איך אני יודעת? עם הידיים. ניקיתי, נתנו לי דלי מים, ניקיתי, טוב מאוד. עשית את זה חודשים. גמרתי גם זה, בשש בבוקר הלכנו לעשות חפירות נגד טנקים. למעלה 12 מטר, למטה מטר, 4 מטר עומק. האדמה היה קפואה, והיינו עובדים עם כלשונים והכל. רק בנות לא היו, רק היו החיילים ששמרו אותנו. ושבערב הלכנו, אז מה קיבלנו לאכול? גולש מהסוסים שמתו על הפרונט עם שועית, וזה מילינו את הבטן פעם ביום, זה מה אכלנו. היה שם חייל, ואימא שלו הייתה צ'כית, ואני דיברתי איתו בצ'כית, והוא היה בערך בן 45, הוא אומר, את כל כך דומה לנכדה שלי, משהו משהו, אני אהיה טוב עלייך, אבל אף אחד שלא ידע מילה. אמרתי, אני לא מדברת עם מי אני מדברת. העיקר, הוא אמר לי בבוקר, תשמי, אל תשתי מהקפה הזה, זה היה קפה צבע שחור. אל תשתי, אבל היה חם, כי יש בזה רעל, ואולי תשארי בחיים, אז לא יהיו לך ילדים. זה עורק הכל בפנים. טוב שאמרת. אני משתגעת אחרי ילדים, מה אני? הלכתי ואמרתי לבנות, בנות, אל תשתו את המים הזה, את הקפה הזה, יש בו רעל. הצ'כי אמר, בבקשה, אל בטח, אל תעשי מה שאת רוצה, אנחנו עושים מה שאנחנו רוצים. כל אחד עושה מה שהוא רוצה. ושתו את הקפה כולם, חוץ ממני. עבדנו שם כמה חודשים, לקחו אותנו ברגל, כן, היה רבי אחד. הביאו שם רבי אחד, לא יודעת מאיפה, וירו בו. והוא לא מת. זרקו אותו על המתים, בחצר היה ערימה מתים, והוא צעק עד הבוקר, חבר'ה, אין אלוהים, אל תאמינו שיש אלוהים. אני אומר לכם, הנה אני בן של, של אלוהים, אני רבי גדול מאיר, ואם הוא יכול לראות מה שעושים לי פה, אנו זרקו אותי הרום פה על המתים. ככה הוא צעק כל הלילה, בבוקר הוא מת. היה משהו נורא לנו. יום אחד יפה באו הגרמנים, כולם הולכים לגרמניה. שם אותנו לרכבת, נסענו איזה שעה אולי, הפגיזו את הרכבת, והקרון, וזה מה שמושך את הרכבת, התפוצץ, והגרמנים היו קדימה, אבל גם אחורה היו כמה. ואנחנו טיילנו ככה, זה עד שהרכבת עצר, נשאר לעמוד. אבל הדלתות והחלונות, הכל היה סגור. ולא היה לנו מה לאכול ומה לשתות, וכל אחד עשה פיפי והכל בפנים.
סירחון והכל, ופתאום אני רואה את הצ'כי הזה הולך בחוץ, ואני דופקת בחלון, הוא אומר, ככה, בא ופתח לי את הדלת, אומר, לכי, תקחי לך מים ותשקי ותעשי מה שאת רוצה. יצאתי שם ויש צפרדעים שהם בשוליות מים, עושים כזה ירוק מובילון, ושם כל מיני לכלוך, המים היה חום מהאדמה, והפרות עשו פיפי והכלבים והכל, זרקו לי מימיות, תביא מים, תביא מים. אמרתי, זה לא מים, לא אכפת לך, תביא. וראיתי חילזונים, רופא אחד היה איתנו, הוא אומר, רוז'יקה, אני זורק לך את הכובע, תמלי לי חילזונים. חילזונים, כן, כן, תביא, תביא. כל אחד קיבל מה שהיה שם, עליתי למעלה, סגר את הצ'כי, את הדלת, ואחר כך באו הגרמנים, והרידו אותנו מהרכבת, הלכנו ברגל בפנים בגרמניה. הולכים, אני בשורה הראשונה, חמישה בנות, והייתה איתנו אישה, צעירה נחמדה, ברעיון. אבל עוד לא כל כך ראו לו כלום, והיא אמרה שהיא ברעיון ושנעזור לה. אז כל פעם מישהו אחר עבד, שאירו שהיא עושה גם משהו. ולילה אחד, אני שומעת תינוקת בוכה, הולכת אליה, מה קרה? הנה יש לה תינוקת, מה יהיה, מה יהיה? ומישהו, איך שהגרמנים ידעו על זה, מה זה? שמעו שיש תינוקת. בא הרופא, לקח את התינוקת ושם אותו במגבת, נתן לאמא בידיים ועל הציצי שם לה גבס. והתינוקת ביד ובוכה, רוצה לאכול. בא הגרמני כל 3 שעות לבדוק את התינוקת. התינוקת הייתה חיה 18 שעות. מתה בידיים של אמא. זה היה משהו נורא. ונורא ביום. ולקחו אותנו... לא, לא. לקחו אותנו ברגל. כל פעם, כל פעם, היה 2 חסרים, 5 חסרים, ירו בהם, ככה הוא רצה. היה אחד בן 15, זה היה בשבילו משהו גדול. הגענו ליער, ואני בשורה ראשונה, ואני רואה טרקטורים, בולדוזרים, ו... חול ככה, ככה, ולמעלה מכונות עירייה עם חייל. התחלנו להתנשק אחד את השני, וזהו, גמרנו. עזוב. נגב. זה הסוף שלנו. וראינו את הבור בפנים. פתאום באו איזה 5 אווירונים וזרקו 1,000 פתקים והיה כתוב עם תרגו יהודי אחד. ברלין יהיה רק על המפה. נתנו לנו ללכת הלאה. רגע. הגענו למטחאוזן, זה היה אושוויץ מספר 2, קרמטוריום והכל היה. והצ'כי הזה סידר שאני אכנס לנקות תפוחי אדמה, קפואים עם בוץ הכל,
ישבתי על הרצפה וקלפתי את תפוחי אדמה בשבילהם. ואני פתאום יוצאת החוצה ואני רואה גבר אחד ואמרתי, יואו, מאיפה אני מכירה את האיש הזה? אני מכירה אותו מאיזה מקום. אני אומרת לו, אתה יעבור פעל? כמר, כן. מה אתה עושה פה? אמרתי, לא, יותר טוב לא לדבר על זה. אמרתי, תגיד לי, תגיד לי. הוא אומר שהיה לו איזה 20 אנשים, הוא היה גוי, שחקן הכי גדול שהיה בהונגריה, גם בסרטים וגם על הבמה. היו אצלי איזה 20 אנשים שבמרתף שלי ומישהו הלשין, ולקחו את הכל היהודים איתי ביחד, הנה אנחנו פה. הוא הלך עם איזה מין פחית וחיפש כל מיני דברים לאכול על הרצפה. חיליזון או איזה צוורדי או מה זה, הכל היה ויטמין, טוב. הוא אומר, מה את עושה? אמרתי, אני מנקה תפוחי אדמה במטבח. אוי, אני אתן לך את הקופסה, תמלי לי קליפה, קליפה. ואני אבשל על הבייר היה. אני הלכתי, לקחתי תפוחי אדמה, מיליתי, ולמעלה שמתי קצת קליפות, וכל יום נתתי לו. יום אחד יפה, לקחו אותנו לגונסקירכן. זה היה נורא והיום. זה היה הכל עם... איך קוראים שמתפוצצים בתים. עם מוקשים, כן, הכל. שם הכניסו אותנו. וככה, שם היו גם גברים. וזה בבלוק ארוך היו ככה שני בחורות, שלושה גברים, עוד פעם בחורות יותר מבוגרות. יום אחד באה האססית ואומרת, מה זה הסירחון פה? אמרנו, אוי, כבר יומיים אנחנו לא יכולים לישון פה מהסירחון. היא הלכה עם הכל והרימה את הצמיחה. פתאום היו שם שני חברים טובים מפולין, אחד מת, והשני חתך ממנו כל פעם חתיכה, בישל אותו בחוץ ואכל. הגרמניה אמרה על הססטם, דבר כזאת לא ראיתי בחיים, זה היה דבר גדול. הלכו ותעלו אותו, וכשראינו את החצי בן אדם שם, זה היה בשבילנו היום ונורא. מה אני יכולה להגיד לכם? היה, אין מילים מה שעברנו, מה שעברנו. הייתה ילדה כל כך יפה, שמלכת היופי כזו אני לא ראיתי. כמו שהילדה זאת הייתה. ויום אחד נעלמה. והיו איזה יופי, איזה יופי, איביקה נעלמה, הלכה, איזה טוב, איזה טוב. אני הולכת בבר, בבוקר, לנקות את הנעלה עם הגפיים, ואני שומעת בהונגרית, מישהו אומר לי, רוז'יקה, תעזרי לי, תעזרי לי. אני חושבת, לגמרי השתגעתי, מה הולך לי בראש? בחמש וחצי אני חוזרת, ואני מסתכלת, ראיתי בין החזירים זרקו אותה ארומה. חייל אחד התאהב בה, לקח אותה לבלוק שלהם, היו שם איזה 20 חיילים, אם לא יותר, כל אחד עבר עליהם, קיבלה מחלת מין, זרקו את הארומה בין החזירים עד חן הבחרה שלהם. ואני חוזרת מהנקודה, ואני רואה
שלט של בן אדם והשרות. ואז אמרתי, אוי ואבוי, זה הייתה איבה. אוי, ורצתי לספר לבנות, לכו תראו, לכו תראו. זה היה מכה מהשמיים. אחרי איזה שבועיים אני הולכת שניקית את הנעליים, בא חייל, תופס לי היד ושם אחורה ורוצה לסגור לטפה, אבל אני הייתי ממזרה. נתתי צעקה ענקית, והמנהל של הלאגר היה בחלון, לקח רובה וירה לו פה בראש, והוא נפל עליי, ואנחנו, לא ידעתי, אני מתה, הוא מת. והגרמני ירד, ואומר לי ככה, את באמת, אני עוד לא בטוח שאת יהודיה, אבל המנובל הזה עשה לי חולה 20 חיילים שוכבים בבית חולים, חולים. אז עכשיו אני יודע מי עשה את זה, אז הייתי צריכה להרוג אותו. באמת, אני לא מרחמת אליי, החזרים היו עושים עוד פעם פיקניק. זה היה נורא. איך שאני עברתי את זה, זה היה נורא. קיבלנו טיפוס. וזה נורא, יש לי פה הסימנות. 42 חום, 10 ימים, הגרמני רופא ירד אליי, הלך על הברך, ואני פותחת עיניים ורואה אס-אס. אמרתי, אוי, השתנם. אוי אלוהים, זהו זה. אז הוא בדק אותי ונתן לבחורה ששמרה את החולות, נתן לה תחתונים ארוכים, הוא אמר, תשימי במים ותלבישי לה פה ותתני לה תה לשתות. לך למטבח, תשאי לה תה. לא היה מי שינקה את הנעליים, אף אחד לא רצה. כבר בקושי היינו אולי 100. ברח לי מהראש. בא הצ'כי הזה, החייל, ואומר לי, רוזה, נובי גייטס, מה העניינים? אמרתי, אני אכלתי 10 ימים, אבל בית שימוש לא הלכתי. תראה איזה בטן יש לי, ואני צריכה לצאת, אבל זה לא הולך. אמר, לא חשוב, אני אביא לך שמן קיק. והוא הלך והביא כזה בקבוק שמן קיק, ונותן לי, ואומר ככה, אולי 20 פעם, רוזה, עין לפל, כף אחד, מטומטמת, היו כולם כאלה מהטיפוס הזה, פלק טיפוס. איזה 3 חודשים לא ידעתי מי אני, מה אני, שום דבר. רק ראיתי בחורים, אמרתי, אני לא רוצה למות, אני בתולה, אני רוצה להתחתן, אני בתולה, אני לא... הייתי כמעט 18. אחר כך, הלך והביא לי את השמן קיק, הוא הלך, אני לקחת את הבקבוק וגמרתי הכל. פתאום אני מרגישה נורא והיום יוצאת מהבלוק ונופלת. מה יש? עתיכה כזה כמעט כמו ראש של תינוק, קרא את הכל המערכת, בא החייל אומר, מה עשית? אני לא ידעתי מי אני, מה אני, מה. היה כזה אופניים עם כזה קדימה. הוא לקח אותי, שם אותי בפנים, והלך איתי לבית חולים. באנו לבית חולים, הרופא אומר, מה הבאת פה? יהודיה מסריחה, מלא דם, מלא לכלוך. תזרוק אותה בין המתים. אמרתי, יא. הוא שם אותי בחזרה לאופניים, הביא אותי בחזרה, נתן לבחורה 2 תפוחי עץ, שזה היה ילום, ואמר,
הנה עם מים חמים, הנה עם מגבת, עם סבון, תרחצי את ראשך, בבקשה, ותתני לה תה. וכך אני סובלת 73 שנים. באתי לארץ, אף רופא לא יכל לעזור לי. העיקר, היינו בגרינסקירכן, שם לא היה מה לעשות, ויום אחד, כבר היינו אז אולי, לא יודעת, הכי הרבה היינו שם איזה 40, ובא גרמני ואומר, תעמדו כולם בשורה, אוי ואבוי, הולכים להרוג אותנו. לקחו אותנו לאיזה מקום גדול, ושם היו נזירות, ומה מה, מה רוצים לעשות איתנו? ופתאום אני רואה, יש שם כל מיני צ'וקולדים ווואפלות, וכל מיני דברים טובים, ואני עושה ככה, מה זה, לגמרי השתגעתי, מה זה פה, מה? אני אמרתי, מה את רואה? ומספרת. מה את רואה? ומספרת. אז אני לא משוגע. היינו רעבים, רעבים, רעבים. והנזירה לקחה כל אחד, ותיקחי מזה, תיקחי מזה. לא ידענו איפה לשים, איפה לשים. כמו חיות. ולמחרת מת אולי 15 בנות, כי אכלו יותר מדי, והקיבה כבר לא הייתה קיבה. לא סיפרת סבתא על איך הזהב הציל אותך. לקחו אותנו לבית חולים, היינו שם חודש, קיבלנו קצת צורה כבר, הצרות גדלו והכל. נו, ומי שקיבלנו כרטיסים לנסוע הביתה, היו כבר שם גם גברים שהיו במחנות, אז ביחד, ולוקחים אותנו הביתה. יושבים ברכבת, נוסעים הביתה, פתאום חיילים רוסים, כבר בהונגריה כמעט, חיילים רוסים עולים על הרכבת, מסתכלים איזה בר שנייה, תפסו אותה, עשו לה, זרקו אותה מהרכבת. אז הבחורים תפסו אותי ושמו אותי ככה ברכבת, וכולם עשו כאילו שיושבים עליי, וככה ניצלתי. זרקו אותה מהרכבת. הייתה אחת שנשארה בחיים, הייתה חתיכות, חתיכות שבורות הכל. באתי הביתה, הדודה אומרת, אמא שלך ואחותך חזרו מאושוויץ, אבל אמא מאוד חולה בבית חולים, ואחותך אי אפשר להסתכל עליה עצמות. זוג, לקחו אותה הביתה שיעשו ממנה קצת בן אדם, ואני נכנסת לבית חולים, ואמא רואה אותי ומתעלפת. רצנו להביא רופא, מה קרה, מה קרה? שכבה על ידה ילדה שהייתה איתי ביחד, אבל איך שהיא נעלמה, ושכבה בבית חולים על יד אמא שלי. ואמא סיפרה על הילדים שלה. והיא אומרת, יוי, רוז'י, הייתה איתי אחד בדיוק כמו שאת מספרת. אני ראיתי מתי שירו בה והרגו אותה. נו, אם ירגו אותי, אז איך אני באה פתאום על הרגליים מדברת? אז אמא התעלפה. והייתי חודשיים בהונגריה, לא יכלתי לעבור ברחוב, לא ידעתי כלום, היה נורא.
ב-41, רק דבר אחד, ב-41 אני טיילתי בבודפסט ברחוב, פתאום בא על ידי זה ילד בן 12, כנס יידיש. אמרתי, איך כן יידיש? כי מהר. מה זה? הוא אומר, הוא פולני, הוא ברח מוורשה, היה להם בית ענק, היו נורא עשירים, וכל המשפחה באה אליהם לוורשה, ויום אחד הגרמנים באו לפנות בוקר, דפקו בדלת וצחו, אוף מחן, והוא נבהל וקפץ דרך החלון ועלה על העץ. והוא שמע איך שירו בכל המשפחה, את כולם הרגו. והוא ברח, ושלושה חודשים לקח לו עד שהוא הגיע לבודפסט. אולי אני יכולה לעזור לו. אמרתי, רגע, אני יודעת מקום שיש שם אפילו שליחים מהארץ. אני אביא אותך שמה, והם יעזרו לך. אני באתי הביתה מהמחנות, והלכתי ישר לשמה, לשאול מה עם שלוימלה. לא יודעים בינתיים שום דבר, אבל הוא חי. איפה הוא? או בשוויץ, או באמריקה. אנחנו סידרנו אותו. העיקר אני בהונגריה, והלכתי לעבוד בבית חרושת, אבל שם כבר היו קומוניסטים. והקומוניסט בא, עושה לי כך, אומר, תהי חמודה אליי, אני אעשה ממך מנהלת בבית חרושת. אמרתי, טובריש, אני עובדת כמו חמורה. לא, את לא תבדי, את תהי מנהלת. אבל תהי חמודה אליי. אמרתי, מה אני צריכה לעשות? מטומטמת, אמא גידלה אותנו ככה. יש לי חדר, יש לי שפה, נתנשק, נתמנמז. הלכתי הביתה, ישר הלכתי למקום שהבאת את הילד. אמרתי, אני רוצה ללכת לפלסטינה. אמרו, בערב יש רכבת שנוסע לווינה, הנה לך כרטיס, שם יהיה בחוץ גבר, יגיד, עמך, תלכי אליו. באנו איזה 8 בחורות, הלכנו אליו, לקח אותנו בווינה לרוטשילד שפיטל, היינו בקיבוץ, היינו שם כמה זמן, שם הכרת את הבעל שלי, ואמרתי לו, אני צריכה לבית שימוש, אבל יש לי בעיות. אם אני לא יוצאת בעוד 5 דקות, תביא איזה רופא או אחות. מסתכל עליי כמו איזה משגנה. ואחרי 5 דקות הוא פותח את הדלת, רואה, אני שוכבת על הרצפה, הכל מלא דם. לקחו אותי לבית חולים, והוא יושב על ידי, אני במיטה, והוא יושב פה, והראש שלו על יד הרגליים. אמרתי, מה אתה רוצה ממני? תעזוב אותי, לך בקיבוץ. הוא אומר, זה בסדר, מישהו צריך לשמור אותך. איזה 3 ימים זה הלך, הלכנו בחזרה הביתה, לא היה מה לעשות, והוא אומר, בואי נתחתן, נקבל 20 דולר. גם את וגם אני, וגם טבח נישואים, ואחר כך נראה, נכיר אחד את השני, הולך. טוב, הלכנו לרבי, והרבי אומר, את רוצה להתחתן, את רוצה חיים פיקסלר שיהיה הבעל שלך? אמרתי, יו. אתה רוצה את רחל וייס שתהיה אשתך? כן. $20 טבעת בשבילי ורישיון, כתובה. הוא הלך לבחורים, אני לבחורות, 3 חודשים, אין. העיקר הלכנו
משם לכל מיני מקומות בגרמניה, אחר כך משם לצרפת ולכל מקום, עד שהגענו למרסה. היינו שבוע ימים על יד הים, בא השליחים, ואני לא מורידה את החולצה עם הזהב שלי. בגרמניה עברתי עם זה הכל. זה העתיד שלי. ובאים שליחים ואומרים ככה, חבר'ה, מחר בבוקר יבוא אונייה קטנה, ואנחנו נעלה למעלה, ובים בפנים יש אונייה גדולה, אנחנו נביא את כל החפצים שלנו שמה, ואתם תבואו עם האונייה, ושם כבר יהיה כל החפצים יחכו לכם על האונייה גדולה. נו, בטח שליח נשקר או מה. אנחנו באים, יושבים על האונייה, יגור, 700 איש, כמו באושוויץ היו האלה, ואני כבר ברעיון, וחולה ולא יכולה לאכול, ואין מה לאכול. היה נורא והיום, עבר שבת, ועבר עוד שבת, ובשבת השלישי, והגענו לחיפה, על האוניונת. ויצא חוק שמי שהגיע לחיפה, עליית בית לחיפה, לוקחים אותו למקום אחר, לא בפלסטינה. הבן דוד שלי היה מ-38 פה, והיה עץ אני גדול עם שמיר, והפגיזו רכבת, והיו המון חיילים אנגלים מתו, ולקחו אותם לאריטריה, והוא כתב מכתבים הביתה, והכל, והוא היה באריטריה. אמרתי לבעל שלי, אוי ובוי, לוקחים אותנו לאריטריה. ובעלי אמרנו, איפה שלוקחים, לוקחים. אותי רוצים להריד כי אני ברעיון, מורידים אותי. אמרתי, בלי הבעל אני לא הולכת. מאן שהולכים, הולכים. הבירו אותנו לאונייה גדולה אנגלית שחזירים ופרות היו מביאים על זה. ושם הכניס אותנו, לא היו יותר טובים מהגרמנים, והביא אותנו לילה אחד לקפריסין. מורידים אותי מהאונייה וישר באמבולנס לבית חולים. בעל שלי בא לבקר אותי, ואומר, תשארי פה כמה שאפשר, כי אנחנו בחום, היה 40-50 חום בשפת הים, זרקו אותנו לחולות, ואין אוכל ואין שום דבר, עכשיו מסדרים. תשארי פה. אז נשארתי לבית חולים חודש ימים. אחר כך קיבלנו סרטיפיקט, אני הייתי בחודש שביעי, ולבעל שלי היה מזל מזל, היינו בקיבוץ, והיה עוד כרטיס אחד, והוא הגריל את זה. אז באנו לפלסטינה. הרידו אותנו בהרצליה, בכל מקום שתיים, בכל מקום שתיים, בתחנת אגד בהרצליה, ו... לא אוכל, לא כלום, אני רוצה לשתות. הלכתי לקיוס, אמרתי, תן לי קצת מים לשתות, אז הוא אומר, סוד עלי חצי גרוש. אמרתי, אני עולה חדשה, ביידיש דיברתי. עכשיו באתי מקפריסין, תן לי, יהיה לי כסף, אני אתן לך. הוא נתן לי כוס סודה. גן עדן היה. אחר כך בא אישה אחד, ולקחה אותנו ללול של עופות. ושם הם הכניס אותנו עוד זוג אחד. סירחון, לכלוך, הכל. אמרתי, זה פלסטינה, זה מה שקיבלנו.
אחר כך קיבלנו צריף קטן, עם מטבח קטן ובית שימוש וטוש היה בגינה. פחדתי לצאת מהנחשים ומהשואלים והכל היו שם, הכל, הכל. ונולדה לי בת, והייתה יפהפייה, ובלי היה מומחה לזרוק רימון על המטרה. ולקחו אותו ההגנה, והביאו אותו בכל הארץ שילמד חבר'ה לזרוק רימונים על המטרה. עוד לא היה ישראל, והוא כבר לא היה בבית. ואחר כך שהוא היה חייל, 8 חודשים לא ראינו אותו. והקטנה שלי הייתה בת 2 וראיתה חיה, אמא זה אבא, אמא זה אבא. פתאום בא גבר אחד, ומחבק אותי, ומנשק אותי, רוז'יקו, רוז'יקו, למה לא חיכית לי? אני כל כך רציתי להתחתן איתך. פעם אחד יצאתי איתו לשעתיים, אמרה, כבר אני הולך להתחתן איתו. והילדה אומרת, אמא זה אבא, זאת אומרת, כן, זה היה צריך להיות אבא, אבל אמא בר, הלכה והתחתנה עם מישהו אחר. העיקר, התחלנו לעבוד, אני עבדתי משק בית, וכולם לקחו אותי כי אמרו שידה עובדת כל כך מהר וטוב ונקי, אז לא נתנו לי 10 גרוש, רק 8. ועבדתי 8-10 שעות ביום. בלי שמר את הקטינוקת והביא אותה לניק, והרידו לי את 15 דקות שנתתי לתינוקת לכל כל 4 שעות. ואחר כך, אחרי מלחמה, היה כבר שיקון ובית יפה, ונסענו לניגריה, ובלי עבד שם 5 שנים, וקנינו לבת בית, עוד נולד לי בן. ואחרי 8 שנים, למה? למה היה לי הבן? כי ההורים של בלי, האימא עם 6 ילדים, ישר לקרמטוריום. האבא היה עובד בשביל החיילים, מנקה נעליים וכל מיני דברים, בברגן-בלזן. והוא נשאר בחיים. ואחרי מלחמה, הוא עוד שכב שם, היה חולה, הוא חזר הביתה, לא מצא אף אחד, כלום, התחתן עם אישה אלמנה, עם ילדה קטנה, ואחרי 3 שנים, נודע לו שהבן הגדול שלו חי בישראל, עוד לא היה ישראל, בפלסטינה, ויש לו אישה עם ילדה. אז זבח הכל בהונגריה, בא לישראל, בתל מונד, קיבל בית, 20 דונם אדמה, כי הוא היה חקלאי, לולי מופות, הכל, היה גן עדן. יום, שנה, יהיה מחר, שהם באו לארץ, נעשה מסיבה. אמרתי לבלי, אני אעשה עוגה והכל, ונלך לאבא, ונעשה שמחה. אז לאבא היה פה אחות כבר הרבה הרבה שנים, ברמת חן, עשירים, עם הכל, היה להם אוטו והכל, הוא היה מנהל במועצת פרי הדר. ובבוקר ב-4-5 דופקים אצלי בדלת, אני רואה שבא לי על ידי, הכל בסדר, אני הולכת, אמרתי, מה אתה רוצה, מי אתה? הוא אומר, אתם פיקסלרים? אמרתי, כן, מה קרה? הלילה הרגו הערבים את האבא שלכם. חתכו אותו חתיכות. זה החיים שלנו. בלי עבד במקורות, היה לנו חיים יפים, גידלנו ילדה וילד, עכשיו יש לי 7 נכדים ו-11 נינים. ואתם תהיו בריאים ותעשו חיים, אל תאמינו לכלום, לשום דבר.